ממשיך דרכו של מרן הרב, הרב הגאון, הרב שמואל אליהו, רבה ראשי של צפת וחבר מועצת הרבנות הראשית, בכבוד. ברשות מוריי ורבותיי, קהל קדוש, בדרכי לפה חשבתי כמה טוב עשה הרב שמואל בעולם, כמה ברכה הוא הביא לעולם, כמה אור הוא הביא לעולם. אנחנו יודעים, כולנו חושבים על זה שהוא היה, עמד לימינו של אבא למעלה מ-20 שנה צמוד וגם אחר כך. וכמה דברים הוא שמר בליבו ולא הוציא, ממש בנאמנות גמורה. ממש בנאמנות גמורה. אבל חשבתי לכיוון השני, כמה אלפי אנשים הוא עזר להם, אולי עשרות אלפי אנשים עזר להם, בזכות הקשר שלו. והמסירות בלי גבול. מה זה מסירות בלי גבול? היה נוסע עם הרב, עוזב את אשתו, את הילדים, נוסע עם הרב לכל מקומות, כל המקומות בעולם. כל פעם חשבתי, איזה מסירות נפש של המשפחה שלו, שהוא צמוד עם הרב בכל מקום, בכל מקום, איזה מסירות. המסירות הזאת, ברוך השם, כמו שאמר הרב, השתלמה, משתלמת. גם פה, גם בתלמידים, גם בספרים, כמה טוב, כמה טוב, ברוך השם. ועשית ישר והטוב, זה הפרשה. איזה זכות, איזה ממש, הלך לפניך סדקך, לא צריך להספיד אותו. כולם יודעים, רואים, מה, כמה, זה חיים שלמים, חיים שלמים מלאי טוב. חיים שלמים מלאי עשייה. חיים שלמים מלאי קידוש השם, חיים שלמים מלאי חינוך, מלאי תורה, חיים שלמים מרגע עד רגע. זכיתי להיות אצלו ממש אתמול בשעות האחרונות. הייתי שמחים ביסורים. זה נתפס, ממש. יש מתו צורה בצרור החיים. בנור ממשיך.